Читаем недельную главу Йетро для первого человека, вызванного к Торе. Книга Шемот, 18 глава, первая фраза. Ваишма Йетро хохен мидьян хотен Моше, эт кол ашер аса Элохим ле Моше, ули Исраэль амо ки хоци Адонай эт Исраэль мимицраим. Ваиках Йетро хотен Моше, ципор аэшет Моше, ахар шилухеха, ואת שני בניך, אשר שם האחד גרשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה, ושם האחד אליעזר, כי אלוהי אבי בעזרי, ויצילני מחרב פרעה. ויבוא יתרו חותן משה, ובניו ואשתו אל משה, אל המדבר, אשר הוא חונה שם הר האלוהים. ויאמר אל משה, אני חותנך יתרו בא אליך ואשתך ושני בניך עמה. ויצא משה לקראת חותנו וישתחו וישקלו וישאלו איש לרעהו לשלום ויאבוהו האוכלה. ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה אדוני לפרעה ולמצרים על אודות ישראל, את כל התלה אשר מצאתם בדרך, ויצילם אדוני, ויחד יתרו, על כל הטובה אשר עשה אדוני לישראל, אשר הצילו מיד מצרים, ויאמר יתרו, ברוך אדוני, אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה. אשר הציל את העם מתחת יד מצרים, אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. ויקח יתרו חותן משה עולה וזבחים לאלוהים, ויבוא אהרון וכל זקני ישראל. לאכול לחם עם חותן משה לפני האלוהים. Читаем недельную главу Йетро для второго человека, вызванного к Торе. Книга Шемот, глава 18, фраза 13. ויהי ממחרת וישב משה לשפוט את העם, ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב, וירא חותן משה את כל אשר הוא עושה לעם, ויאמר מה הדבר הזה אשר אתה עושה לעם, מדוע אתה יושב לבדך וכל העם ניצב עליך מן בוקר עד ערב. ויאמר משה לחותנו, כי יבוא אלייך העם לדרוש אלוהים, כי יחיה לכם דבר בא אליי, ושפטתי בין איש ובין רעהו, והודתי את חוקי האלוהים ואת תורותיו. ויאמר חותן משה אליו, לא טוב הדבר אשר אתה עושה, נבול תיבול, גם אתה, גם העם הזה אשר עמך, כי כבד ממך הדבר, לא תוכל עשוהו לבדך. אתה אשמה בקולי יצחה, והיא אלוהים עמך, היה אתה לעם מול האלוהים, והבטאת את הדברים אל האלוהים, והזכרת אתכם, את החוקים ואת התורות, והודת לכם את הדרך ילכו בה, ואת המעשה אשר יעשון, ואתה תחזה מכל העם, אנשי חיל יראי אלוהים, אנשי אמת שונאי בצע, ושמת עליהם שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות, ושבתו את העם בכל עת,
והיה כל הדבר הגדול יביאו אליך, וכל הדבר הקטון ישפטוהם, והקהל מעליך, ונשאו איתך. אם את הדבר הזה תעשה, וציווך אלוהים, והיכול תעמוד, וגם כל העם הזה על מקומו יבוא ושלום. Читаем недельную главу Йетро для третьего человека, вызванного к Торе. 18 глава, фраза 24. Ваишма Моше леколь хотно, ваяс кол ашер амар, ваивхар Моше анши хайл миколь Исраэль, ויתן אותם ראשים על העם, שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות, ושפטו את העם בכל עת, את הדבר הקשה יביאון אל משה, וכל הדבר הקטון ישפטו הם. וישלח משה את חותנו, וילך לו אל ארצו. Читаем недельную главу Йетро для четвертого человека, вызванного к Торе. Книга Шимот, 19 глава, первая фраза. Баходеш хашлиши лецет бне Исраэль мерец Мицраим байом хазе бау мидбар Синай ваису мерфидим ваяву мидбар Синай ויחנו במדבר, ויחן שם ישראל נגד ההר. ומשה עלה אל האלוהים, ויקרא אליו אדוני מן ההר לאמור. כה תאמר לבית יעקב, ותגד לבני ישראל, אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים, ואשא אתכם על כנפי נשרים. ואביא אתכם אליי, ועתה אם שמוע תשמעו בקולי, ושמרתם את בריתי, והייתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל. Читаем недельную главу Йетро для пятого человека, вызванного к Торе. Книга Шимот, 19 глава, 7 фраза. Ваяво Моше, ваикра лезикней гаам, ваясем лифнейхем, эт кол хадварим хаэле, ашер цивагу Адунай, ваяну хол хам, яхдав ваюмру, כל אשר דיבר אדוני נעשה, וישב משה דברי העם אל אדוני, ויאמר אדוני אל משה, הנה אנוכי בא אליך באב הענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם, ויגד משה דברי העם אל אדוני, ויאמר אדוני אל משה לך אל העם, וקידשתם היום ומחר, וכיבסו סמלותם, והיו נכונים ליום השלישי, כי ביום השלישי ירד אדוני לעיני כל העם על הר סיני, והגבלת את העם סביב לאמור, ישמרו לכם מלות בהר ונגו בקצהו, כל הנוגע בהר מות יומת, לא תיגע בו יד, כי סקול יסקל וירו יירא, אם בהמים איש לא יחיה, במשוך היובל המה יעלו בהר. וירד משה מן ההר אל העם, ויקדש את העם, ויכבסו שמלותם, ויאמר אל העם, היו נכונים לשלושת ימים, אל תיגשו אל אישה, ויהי ביום השלישי, בהיות הבוקר, ויהי קולות וברקים, וענן כבד על ההר, וקול שופר חזק מאוד,
ויחרד כל העם אשר במחנה, ויוצא משה את העם לקראת האלוהים מן המחנה, ויתייצבו בתחתית ההר. והר סיני עשן כולו מפני אשר ירד עליו אדוני באש, ויעל עשנו כעשן הכבשן, ויחרד כל ההר מאוד, ויהי כל השופר הולך וחזק מאוד. משה ידבר, והאלוהים יעננו וקול. Читаем недельную главу Йетро для шестого человека, вызванного к Торе. Книга Шемот, 19 глава, 20 фраза. Ваеред Адунай аль гар Синай эль рош гагар, ваикра Адунай ле Моше эль рош гагар, ваяль Моше. ויאמר אדוני אל משה, רד העד בעם, פן יגרסו אל אדוני לראות, ונפל ממנו רב, וגם הכהנים הניגשים אל אדוני יתקדשו, פן יפרוץ בהם אדוני. ויאמר משה אל אדוני, לא יוכל העם לעלות אל הר סיני, כי אתה העדות הבנו למור, הגבל את ההר וקידשתו. ויאמר אליו אדוני לך רד, ועלית אתה ואהרון עמך, והכהנים והעם. אל יגרסו לעלות אל אדוני פן יפרוץ בם. וירד משה אל העם, ויאמר עליהם, וידבר אלוהים את כל הדברים האלה לאמור. אנוכי אדוני אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל וכל תמונה אשר בשמיים ממעל, ואשר בארץ מתחת, ואשר במים מתחת לארץ. לא תשתחווה לכם ולא תעובדם, כי אנוכי אדוני אלוהיך אל קנה, פוקד עוון אבות על בנים ועל שלישים ועל ריבים לשונאי, ועושה חסד לאלפים לאוהבי ולשומרי מצוותי. לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא. זכור את יום השבת לקדשו, ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי שבת לאדוני אלוהיך. לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך וביתך, עבדך ועמדך ובהמתך, וגרך אשר בשעריך, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם, וינח ביום השביעי. על כן ברך אדוני את יום השבת ויקדשהו, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה ורעך את שקר, לא תחמוד בית רעך, לא תחמוד אשת רעך, ועבדו ועמתו ושרו וחמורו וכל אשר לרעך. Читаем недельную главу Йетро для седьмого человека, вызванного к Торе. Книга Шемот, глава 20, фраза 15.
וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת כל השופר ואת ההר השן וירם וינו ויעמדו מרחוק ויאמרו אל משה דבר אתה עמנו ונשמע וידבר עמנו אלוהים פן נמות ויאמר משה אל העם אל תיראו כי לבעבור נשאת אתכם בך האלוהים ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו ויעמוד העם מרחוק ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוהים ויאמר אדוני אל משה כה תאמר אל בני ישראל אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם לא תעשון איתי אלוהי כסף ואלוהי זהב לא תעשו לכם מזבח אדמה תעשה לי וזבחת עליו את עולותיך ואת שלמך את צונך ואת בקריך בכל המקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך ואם מזבח אבנים תעשה לי לא תבנה את הן גזית כי חרבך חנפת לך ותחלליך ולא תעלה ומעלות על מזבחי אשר לא תגלה ערוותך עליו.